the first conditions for למלחמה הקיומית הזאת in this existential war. זה אחדות בתוכנו. It is אנחנו צריכים לעמוד מלוכדים כאיש אחד we have to be united מול אויב אכזר against a cruel enemy שרוצה להשמיד את כולנו who wants to את כולנו all of us בלי יוצא מן הכלל without any exception שמאל וימין right and left דתיים וחילונים religious and secular people יהודים ולא יהודים Jews and non-Jews אנחנו גילינו את זה we found out לא רק בשבעה באוקטובר we discovered it not only in the war כל המלחמה but throughout the war אבל גילינו את זה ביתר שאת שוב but even more so בטבח הנורא in the horrible massacre בהוצאה להורג בדם קר in the execution של שישה מחטופינו of six of our hostages כרמל גת כרמל גת עדן ירושלמי עדן ירושלמי הירש גולדברג פולין הירש גולדברג פולין סשה לובנוב סשה לובנוב אלמוג סרוסי אלמוג סרוסי ורב סמל ראשון אורי דנינו and אורי דנינו השם יקום דמם May God avenge their blood. ביממה האחרונה שוחחתי בטלפון עם כמה been on the phone with מהמשפחות שלהם. Few of the families of the hostages. ותוך כדי שיחה and while we were מסתכל talking, על התמונות I looked at the pictures של הנשמות הטהורות הללו. Of these holy spirits. והלב שלי, and my הלב heart, של האומה and the heart of the nation נשבר לרסיסים. Broke. אתה רואה את האור שקורן מפניהם, אתה רואה את התקווה, אתה רואה את האצילות, אתה שומע את סיפור חייהם המופלא. You hear about their life stories. וכל האור הזה נכבה באבחה. And this light is כל התואר הזה נגדע. This innocence is gone. על ידי יד אכזרית של מפלצות. By the cruel hand of monsters. אמרתי למשפחות. I told the families. ואני חוזר ואומר גם הערב. And I repeat. And say this evening אני מבקש את סליחתכם I'm asking for your forgiveness שלא הצלחנו להביא אותם חזרה בחיים that we didn't manage to bring them back alive היינו קרובים we're very close אבל לא הצלחנו but we couldn't make it ואני חוזר ואומר גם הערב and I repeat tonight ישראל לא תעבור לסדר היום על הטבח הזה Israel is not going to ignore this massacre החמאס ישלם על כך מחיר כבד מאוד heavy price for this a very heavy price במלחמה נגד ציר הרשע במלחמה the war against the הספציפית הזאת in this specific war נגד חמאס against Hamas וגם בצפון and up in the אנחנו הצבנו ארבע מטרות we've set לחסל את החמאס to eliminate Hamas להשיב את כל חטופינו to bring all of our hostages back להבטיח שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל Gaza's not going to be a threat over ולהשיב בבטחה and to return safely our residents in the north. שלוש מתוך המטרות הללו three out of those goals עוברות דרך מקום אחד they go through one place ציר פילדלפי the Philadelphia corridor זהו צינור החמצן וההתחמשות של החמאס this is Hamas lifeline ואני רוצה לקחת כמה דקות להסביר and I want to take מה המשמעות של ציר פילדלפי the significance the meaning מה זה בכלל the Philadelphia corridor is מה המשמעות שלו לביטחון ישראל מה המשמעות והחשיבות שלו כדי להבטיח why is it important שלא יהיה לנו עוד 7 באוקטובר ועוד 7 באוקטובר ועוד 7 באוקטובר is not going to repeat itself כמו שהחמאס הבטיח לעשות has the Hamas promised that it would do אני רוצה להראות לכם קודם כל I want to show you מה היה לנו במשך השנים what we had throughout the years שיצאנו משם until זאת מדינת ישראל זאת מצרים went out of Gaza אתם רואים את you can see רצועת עזה the Gaza Strip מרחק לתל אביב הוא לא גדול לבאר שבע לא גדול the distance from Tel Aviv to Be'er Sheva is not great אבל היה לנו גבול בינלאומי והגבול הזה נפרס מהים from the sea עד אילת זה היה הגבול הבינלאומי של מדינת ישראל that was the international border of the state of Israel אני רוצה אם אפשר להגדיל את זה בבקשה שאתם מסתכלים על זה בהגדלה אתם רואים שכל הגבולות האלה הגבול הימי בשליטתנו הגבול היבשתי הוא לא בשליטתנו אשקלון, שדרות, הקיבוצים, אשקלון, שדרות, כרם שלום, כרם שלום, ולמטה, ציר פילדלפי, ומעבר רפיח, corridor. כולם בשליטתם. They're all under our control. עכשיו הנה מה שקרה, שיצאנו מעזה. When we left Gaza, מה שקרה זה שהגבולות נשארו בידינו. הגבול הימי, ניסו לפרוץ אותו, בכל מיני משטים, אתם זוכרים את המרמרה, היו עוד ניסיונות, בלמנו את זה. הגבול היבשתי, אצלנו, שום דבר לא חודר ממנו.
אבל ברגע שיצאנו but once we left ויצאנו מציר פילדלפי and we left the Philadelphia corridor בעצם ציר פילדלפי זה הגבול בעצם הגבול בין רצועת עזה למצרים Gaza Strip and Egypt וברגע שיצאנו משם and once we left it לא נשאר לנו שום מחסום לפני החדרה מסיבית של נשק ואמצעי לחימה ומכונות לייצור נשק ומכונות לחפירת מנהרות הכל בחסות איראן, בהכוונת איראן, במימון איראני ונכנסו כל הדברים האלה שאתם רואים כאן ועזה הפכה להיות איום עצום על מדינת ישראל כי לא היה מחסום פה זה מה שקרה ולכן נשאלת השאלה ושואלים אותי And now I'm being asked. אם זה היה כל כך רע? If it was so bad. למה לא כבשתם את זה? Why didn't he? למה לא כבשתם את זה? Why didn't he take it back? והתשובה היא, And the answer is שאנחנו כל הזמן ניסינו that we've always tried. לפגוע, כמובן, אחרי שזה קרה מיד אחרי ההתנתקות, ההתחמשות הזאת. Immediately after we left Gaza. ביתר שאת, כמובן, תחת שלטון מורסי, אבל זה נמשך אחר כך. גם דרך שלטון מובארק וגם דרך אחרים, זה נמשך כל הזמן התחמשות. ואנחנו נלחמנו בהם. בשורה של מלחמות, אני הובלתי שלוש מהם, שלושה מבצעים, עמוד ענן, צוק איתן, שומר חומות. אנחנו נלחמנו בזה. והדבר הזה כמובן, הביא לכך שחיסלנו אלפי מחבלים ומפקדים בכירים, את הרמטכ"ל של החמאס ג'אברי. אבל לא הייתה לגיטימציה לאומית או בינלאומית להיכנס, לכבוש את עזה, לתפוס מחדש את ציר פילדלפי ומעבר רפיח, לא הייתה הסכמה לאומית לכך, וגם לא בינלאומית. עכשיו, את החשיבות של ציר פילדלפי, the significance of the Philadelphia corridor, אני אמרתי כבר לפני 20 שנה, שרון הכריז על ההתנתקות בסוף 2003, כמה חודשים לאחר מכן ב-26 ל... מרץ 2004, אני תיארתי מה הדרישות שאני דורש, המינימליים. ואמרתי, התנאי הראשון שלי הוא שליטה על כל המעברים אל רצועת עזה וממנה, ביבשה, בים ובאוויר. ציר פילדלפי שמפריד בין רצועת עזה למצרים לא יפונה. אם ישראל תוותר על השליטה, אמרתי, תהפוך עזה למובלעת טרור. Gaza will become a terror כשהתפטרתי מהממשלה, כשהתברר שהם הולכים לעשות את הקמת היישובים, באמת לעשות את ההתנתקות, נתתי לראש הממשלה שרון מכתב התפטרות, ואמרתי לו שם, כמינימום, דרשתי את שמירת ציר פילדלפי בידינו. אז זה לא דבר חדש. היה ברור שאם אין לנו את הציר הזה, יהיה כאן התחמשות. There will be rearming. תהיה יצירה של There will be the creation מפלצת. of a monster. ציר הרשע צריך את ציר פילדלפי. needs the Philadelphia ומאותה סיבה, corridor. And אנחנו חייבים לשלוט בציר פילדלפי. We must keep control. חמאס מתעקש of the Philadelphia מהסיבה הזאת שלא נהיה שם. corridor. This is why Hamas ומהסיבה הזאת that we are not going to be אני מתעקש and this is why I insist שכן נהיה שם. that we are going to be there. הנוכחות בציר פילדלפי היא קודם כל מעניין מדיני אסטרטגי. אנחנו חייבים לקבע את העובדה שאנחנו שם. ואומרים לי, רגע, נצא, מה קרה? נצא ל-42 יום, אחר כך תחזור. ואני אמרתי, שמעתי, היינו בסרט הזה כבר. היינו בו כשיצאנו מלבנון, אמרו לנו, הקטע הראשונה, טיל הראשון, אנחנו ניכנס ונכבוש את המקום. People said that, you ותהיה לנו תמיכה בינלאומית אדירה לזה. טוב, נורו משם אלפי טילים, ולא הייתה תמיכה בינלאומית לזה. But there's no international support for that. אמרו לנו כשיצאנו מהרצועה, עכשיו שעשינו את הדבר הזה, אמרו, מה הבעיה? ברקטה הראשונה אנחנו נכנסים. With the first rocket, we're going to הרקטה הראשונה שנורית מעל הקרקע ומוברחת מתחת לקרקע, אנחנו נכנסים. 20 שנה עברו ולא נכנסנו. 20 years has passed. אז כל מי שאומר שאנחנו נכנסים, אין בעיה. We haven't re-entered Gaza. יש בעיה. ועוד איך. Anyone who says that there's no problem re-entering, they're wrong. וזה לא שאלה טקטית צבאית. It's not an easy thing to do. זה שאלה של לחץ מדיני כביר. tactic שיופעל עלינו על ידי העולם כולו.
It is a question of אם אנחנו יוצאים, a huge international לא לחזור. Pressure that is put on the state of Israel. לא לחזור. If we withdraw, we אני אומר לכם כמה היה קשה לנו להתגבר על הלחץ הלאומי, ועמדתי בלחץ הזה, להיכנס לרפיח. To enter Rafah. תראו מה שילמנו. Look what we had to היה לנו לחץ אדיר. There was a huge, ICC. Immense pressure on the ICC. נביאו את זה יום, יומיים לפני ההחלטה. ידעו שאנחנו הולכים לקבל את ההחלטה. ספגנו אמברגו נשק שהולך ומתפשט. שילמנו בחיי חיילינו. We paid with the lives of our soldiers. אבל זה כאינו כאפס למה שיהיה. But this is nothing compared. אם אנחנו נצא וכולם מבינים את החשיבות של הדבר הזה, אבל לא תומכים בו. רוצים שנסיים את המלחמה. זה בעצם מה שכולם רוצים. שנסיים את המלחמה. והציר הזה הוא שונה מכל יתר הצירים, מכל יתר המקומות. הוא מרכזי, הוא קובע את עתיד, כל העתיד שלנו. החשיבות שלו עצומה לנו. אבל העולם שרוצה את סיום המלחמה, הדבר האחרון שרוצה שניכנס לשם, ויפעלו עלינו לחצים אדירים במועצת הביטחון, בדברים אחרים, אני לא רוצה לפרט, אני לא רוצה לתת רעיונות לאחרים, אני יודע כבר מה יהיה. למה לנו להיכנס למלכודת הזאת? Why do we need to get into this trap? אומרים לנו שזה אפשרי. We are being told אני אומר שהדבר הזה לא יביא לנו את החטופים, להפך. This is not going to bring the hostages back. On the contrary, אני רוצה להגיד לכם שכשנכנסנו לפילדלפיה, רק אז הרגשנו שינוי. We felt a change. למשך חודשים ארוכים, for many months, אחרי העסקה הראשונה, after the first חמאס deal, לא זז. Hamas didn't budge. הוא התעקש, אתם חייבים להכריז מראש על סיום המלחמה, declaring התחייב לצאת מרצועת עזה, בעצם לאפשר לנו לחזור לשלוט בעזה. והסדק הראשון, and the first fracture, הסדק הראשון, ודבר כזה כמובן לא מביא לעסקה ולא לשחרור של אף אחד. אבל הסדק הראשון בא כשנכנסנו לרפיח, השתלטנו על ציר פילדלפי, השתלטנו על מעבר רפיח, צינור החמצן של החמאס, אז פתאום התחילו לדבר אחרת. אחר כך הם קצת נסוגו אחורה כשהם חשבו שאיראן תבוא להציל אותם, או חיזבאללה תבוא להציל אותם. עכשיו הם מקווים שלחץ בינלאומי, לחץ פנימי יבוא להציל אותם. אבל העובדה היא שהשינוי הראשון והאפקטיבי לקראת עסקה שתתאפשר באה דווקא מהתפיסה של ציר פילדלפי. והפינוי שלו, אתה יוצא, אתה לא חוזר. אמרתי שאנחנו לא יוצאים ל-42 יום כי אנחנו הולכים להיות שם 42 שנה. לא אמרתי את זה. צוטטתי, ראיתי באחת מהערוצים, זה לא נכון. אני יודע שאם אנחנו נצא, יכול להיות שלא נחזור 42 שנה. What I do know that if we כי יצאנו משם ולא חזרנו 20 שנה. Days, we're not gonna be able to go back 42 years. אחרי שנלחמנו, אחרי שתפסנו, אחרי שתפסנו אותם בגרגרת, after we captured them, שזה מה שיכול לתת לנו גם את החטופים וגם, אגב, מונע הברחה של חטופים מעל הקרקע. Smuggling of יכולים לקחת אותם, להבריח אותם ב-42 להבריח אותם לסיני, זה מרחק שכמה מטר. They can smuggle them to Sinai. חוצים את הגדר, הם נעלמים. They cross the border and they disappear. יכולים להופיע באיראן או בתימן. They can all of a sudden show up in Iran or Yemen. אחרי שקיבלנו את כל הדבר הזה, after we got all this, אנחנו לא נוותר על זה. We're not going to give up on that. למלכודת איומה, שהיא לא שאלה טקטית צבאית. היא שאלה אסטרטגית מדינית. This is a political strategy. וכמו שהיו גורמים, גורמי ביטחון שאמרו, אין בעיה, אפשר לצאת מהרצועה, אין בעיה, אפשר לצאת מלבנון, אנחנו חוזרים מיד. אני חושב שאחרי התשעה באוקטובר, למדנו להיות קצת יותר זהירים בערכות, ולהבין גם את כל המרכיבים שנמצאים פה. לצערי, אף על פי שאנחנו מחויבים בכל ימי נפשנו, ואני מחויב בכל ימי נפשנו, להשיג עסקה ולקדם עסקה. To achieving a deal and to advance a deal. לצערי לא ראינו מענה דומה מצד החמאס. We haven't seen the Hamas feel the same. אנחנו הסכמנו. We've agreed. למתווה שהציג הנשיא ביידן ב-31 במאי. That Biden presented on the 31st of May. אנחנו הסכמנו. We agreed. למה שהם קראו Final Bridging Proposal. Final Bridging Proposal. נוסח הגישור הסופי ב-16 באוגוסט. On the 16th of August. אנחנו הסכמנו לכל זה. החמאס סירב לראשון.
Hamas declined the first. חמאס מסרב לשני. And also the second proposals. הנציג שלו אלחיה אמר אתמול נסיגה מכל הרצועה, סיום המלחמה, תשאירו אותנו בשלטון. זה העמדה שלהם. הם לא זזו, אמרתי, הם זזו קצת, אבל ברגע שהם חושבים שיש איזה But once they think that there is a weakness within us, or some kind of pressure that's going to break us, they go back. And that's why we're not going to withdraw from the Philadelphia Corridor. The significance of the Philadelphia Corridor is cardinal. It's cardinal. Also to bring back the hostages, but also to make sure that the Hamas is going to be completely destroyed. And that Gaza is not going to... be a threat over Israel. And we clarified that this is our stance. But from within us, voices have started to be heard within the cabinet, ministers in the government, who said, no problem, we can withdraw, although we've already agreed that we can't. ועל כן הייתי צריך להביא את זה לקבינט באופן רשמי ולקבע את הדבר הזה ולהעביר שיש דברים שאנחנו לא מתפשרים עליהם אני רוצה להעביר אני גמיש במקום שאני יכול להיות גמיש אני לא מתעקש במקום שאני יכול להיות גמיש ואני לא גמיש במקום שאני חייב להתעקש ועל זה אנחנו חייבים כולנו להתעקש אחרי תחזור ונקבל את כל האסון הזה שקרה פה ציר הרשע צריך את ציר פילדלפי. The evil axis needs Philadelphia corridor, the Philadelphia corridor. אנחנו צריכים להחזיק בו. We need to have it under our control. Therefore, אחרי שקיבלנו את החלטת הקבינט, after we received the cabinet, we agreed in the cabinet. I was shocked. אני פשוט נדהמתי. I was simply shocked. כי שמעתי. Because I heard. מתוכנו. From within us. שאומרים. That people say. שאנחנו יכולים שוב לצאת, אבל מתי זה נאמר? אחרי שטבחו בנו, אחרי שרצחו שישה מחטופינו וגם כאן. איזה מסר זה שולח לחמאס? What kind of message is it giving to Hamas? תרצחו חטופים, תקבלו ויתורים? אני אומר, זה לגיטימי לגמרי בתוך הדיונים. כל שר יכול, חייב להגיד את דעתו. כל מי שמצוי קצת בדיונים האלה, ומצויים בהם יותר מדי, ולפעמים גם בצורה מעוותת, אבל כל אחד יודע את האמת. אני מעודד את כולם להגיד את דעתם. אני לא חוסם אף אחד להפך. אבל מהרגע שהתקבלה ההחלטה, היא מחייבת. כי החברות בקבינט זה לא תוכנית כבקשתך. Membership in the cabinet is not ברגע שמתקבלת החלטה, היא מחייבת את כולם. והמסר שאנחנו נשנה החלטה אסטרטגית חיונית, בכלל, שאנחנו משנים החלטות תחת לחץ של טבח של חטופינו, זה מסר איום ונורא. זה תמריץ לטרור, זה תמריץ לעוד רציחות. It's a boost for terrorism and for more murders, and that's why it's not going to happen. It's simply not going to happen. החמאס כמובן, the Hamas of course, החמאס כמובן חושב שזה כן יקרה. The Hamas thinks that it is going to happen. כל עוד הוא רואה את הפילוג בתוכנו. As long as they see אגב, זה לא חדש. Divided we are. By the way, it's not a new thing. הוא נוהג בטקטיקה הזאת. That's their, has been their tactic. אני רוצה שתראו את זה, בבקשה. לא את זה. זה, כן, תחזרי בבקשה. תחזרי בבקשה. קודם כל, זה מה שאנחנו רוצים שיהיה, כן? That's what we צהל נשאר פה ובולם. The IDF. זה צהל פה, is at the כדי להוציא אותנו, Corridor, לא רק משם, אלא בכלל מרצועת עזה. חמאס נוהג בטקטיקה של לפצל אותנו, לפלג אותנו, להחליש אותנו, בסוף להכניע אותנו. איך הוא עושה את זה? הנה מסמך הנחיות שנמצא במנהרה של בחירי החמאס, על ידי חיילינו, עלינו מצאו את זה. אגב, זה... בתקשורת אמרו שזה סינואר. In the media they said that it was Sinwar. לא יכול להתחייב שזה סינואר, אבל אני מתחייב שזה בחירי חמאס. But it is senior members of Hamas. This is the original document in Arabic. הנה התרגום שלו. And this is the translation. להגביר הפצת תמונות וסרטוני חטופים בשל הלחץ הפסיכולוגי שהם יוצרים. לעשות הכל להגברת הלחץ הפסיכולוגי על גלנט, להמשיך את הקו שנתניהו אחראי למה שקרה, לפגוע בנרטיב הישראלי
damage the Israeli narrative is if the ground החטופים. Action serves the return of the hostages. מילה במילה. Word for word. זה, איך אומרים? דף המסרים של חמאס, זה האסטרטגיה של חמאס. This is Hamas's strategy. הוא רוצה לפלג בתוכנו? They want to divide us. הוא בונה על... They rely on... שסע פנימי? An internal הוא division. הוא חושב שרוב העם... They think that most people in Israel are going to follow that. הוא טועה. But Hamas is wrong. בזמנו, I said at the time... ויכוח. When there was an argument... על הסרבנות, אתם זוכרים את זה. אמרתי שביום פקודה אנחנו נתייצב יחד. הוויכוח הזה, חשבתי שהוא נורא והיום. הוא יוצר ציפייה אצל האויבים שלנו. שאנחנו חלשים, מפורדים, שאנחנו ניכנע, אבל ביום פקודה אנחנו נלחם כולנו. עכשיו זה יוצר אותו הדבר, אותה אשליה. שאנחנו ניכנע בדברים קרדינליים שחשובים להבטחת עתידנו וקיומנו. שאפשר לעשות ריב ומדון בתוכנו ושאנחנו ניכנע. אני לא אכנע ללחץ הזה, אני עומד בלחצים. גם יותר גדולים. והעם שלנו לא ייכנע ללחץ הזה, כי רוב הציבור מבין בדיוק מה שאמרת. זה לא חשוב מה שרואים באקרנים, מה שרואים במרקעים. It's not important what people see on their screens. אני אומר לסינואר. At home, I'm telling Sinwar. Forget it. זה לא יהיה. It is not going to happen. אנחנו צריכים לעמוד מאוחדים. We have to be united, stand united. This is our national אנחנו צריכים לפעול יחד. We have to act together. כדי שהצד השני יבין, כמו שהוא יבין לגבי סיום המלחמה. כך הוא יבין גם כאן שאנחנו לא מוותרים בדברים החיוניים. אגב, אנחנו מוותרים בדברים לא חיוניים. נתתי מרחב הגמשות גדול מאוד במהלך השנה וגם עכשיו. אבל בדברים קיומיים אנחנו עומדים יחד. וברגע שחמאס יבין את זה, ברגע שהוא יבין את זה, תהיה עסקה. וברגע שהוא יבין את זה, נבטיח גם את קיומנו ואת עתידנו. We will secure our future נעמוד, and existence here. יחד נלחם. Together we're going to stand. ויחד, בעזרת השם. Together with ננצח. The help of God, we will win. ראש הממשלה ישיב עכשיו לשאלות. ליבי אלון. Questions. ראש הממשלה, איך אתה רואה את היום שאחרי, האם אפשר לסמוך על ההתנהלות של מצרים בכל הקשור לרצועת עזה? How do you see the day after? משהו לא מרוצה מהתנהלותך. Can you trust Egypt? ביום שאחרי אנחנו צריכים קודם כל שהוא יהיה אחרי חמאס, ולכן אין תחליף לריסוק חמאס. ביום שאחרי אנחנו צריכים לשלוט על המעברים הללו מבחינה ביטחונית בעתיד הנראה לעין. אם יבוא יום ויהיה כאן גוף אחר שיכול לטפל בזה, בהסדר קבע, body that can look after אבל כרגע אנחנו צריכים להיות שם ולטפל so בביטחון right ובשמירת הגבול למנוע ברכות רצחניות שפשוט יביאו עוד חטיפות, borders, עוד מעשה טבח, עוד מקרה אונס, עוד איום smuggling of weapons מצד אחד arms, ממרכיבי הציר על עצם הקיום שלנו. זה חייב לנו. אני חושב שיש שאלה גדולה שאנחנו עובדים עליה כרגע, איך לשתול, אנחנו קרובים מאוד לרסק את החמאס. אמרתי את זה לפני כמה חודשים, לא האמינו, היום מבינים את זה. אבל אנחנו עדיין צריכים לשלול ממנו את היכולת השלטונית, וזה אומר שאנחנו צריכים למצוא חלופה לכל או לחלק ניכר מחלוקת הסיוע ההומניטרי, ועל זה אנחנו עובדים כרגע, ונשיג את זה, וזה חלק מהיום שאחרי. לגבי הדברים שמיוחסים לנשיא ביידן, אני לא יודע בדיוק מה הוא אמר, אני רוצה להציג שוב את העובדות. ב-27 באפריל, בלינקן התייחס, כך הוא אמר, להצעה נדיבה באופן יוצא מן הכלל. Extraordinary generous offer שישראל נתנה. ב-31 במאי, כפי שאמרתי עכשיו, ישראל הסכימה למתווה שנתמך והוצג על ידי הנשיא ביידן, החמאס. ב-16 באוגוסט, ישראל הסכימה לנוסחת הגישור הסופית, החמאס. ב-19 באוגוסט, מזכיר המדינה בלינקן אמר, ישראל הסכימה לנוסחה, להצעה האמריקנית, עכשיו חמאס צריך לעשות. ב-28 באוגוסט, סגן ראש ה-CIA אמר, ישראל הראתה רצינות במשא ומתן,
עכשיו הגיע תורו של החמאס, זה היה לפני חמישה ימים. מה קרה בחמישה ימים? מה שקרה זה דבר אחד. One thing happened. רצחו לנו שישה מחטופינו בדם קר. In cold blood. אז אחרי? So after. הרצח הנורא הזה? This horrible murder. אני לא מאמין שמישהו יבוא, מישהו רציני יבוא ויגיד, עכשיו תעשו עוד ויתורים, אתם לא רציניים, החמאס רציניים. אני לא מאמין שהדבר הזה קרה. לא מאמין שמישהו חושב את זה. באמת. Anyone thinks that. ואני לא מאמין שהנשיא ביידן באמת אמר את זה. And I don't believe that Biden really said that. 24. שלום אדוני ראש הממשלה, אורן הלטרמן, ערוץ I-24 News. מתי תושבי הצפון יחזור לבתיהם? When will the residents of the north bring back to their homes? ואני חושב שזאת תהיה טעות גדולה מאוד. I can't give you an exact timetable. אנחנו במאבק גדול מאוד מול חיזבאללה והציר. אנחנו לא יכולים לקבל את המצב הזה. אני הייתי בקיבוץ סאסה. ובפיקוד צפון. דיברתי עם אלוף הפיקוד, דיברתי עם מפקדים. הלכתי ופגשתי שם אנשי מילואים שחלקם הם תושבי המקום. והם אמרו לי, ראש הממשלה, אנחנו נשאר פה ויהימה. אבל חייבים להחזיר את האחרים. והם צודקים לגמרי. And they write. ואני אמרתי להם, אני לא הולך לשכנע אף אחד. I told them, I'm not going to convince anyone to come back. אנחנו גם לא משכנעים בגבול הדרום. Also in the south, we're not convincing anyone. 90% of the residents in the south went back. כי שינינו את המציאות הביטחונית. Not because we convinced them, but because we changed the political the security reality there. מה קרה? הם היו רוצים, אבל הם לא יכולים. כי שינינו את המציאות. We changed the reality. השתלטנו על הרצועה. השתלטנו על פילדלפיה. השתלטנו על מעבר. אז זה לא שכנוע. So it's not אנחנו חייבים בגבול הצפון לשנות את המציאות הביטחונית. אנחנו נשנה אותה. And we will. ואמרתי שהפעולה האחרונה שבה השמדנו אלפי רקטות של חיזבאללה, שהם חשבו שיעשו מתקפת פתע עלינו ועשינו להם מתקפת מנע. Thousands of rockets. רקטות שכוונו לגליל, כן? They would attack us. We preempted it. גם לגולן. We targeted at the Galil. ושללנו גם מהם, סיכלנו את כל הכתבאמים שכוונו לגליל. וגם למרכז הארץ. We intercepted all the drones. אמרתי, זה לא סוף פסוק. I said it was not the end of the story. The end of the story will be when we change the security reality there. כפי ששינינו מציאות ביטחונית בדרום. The same way that we changed the security reality in the south. והמבחן לפנינו. And this is our test. אפשר אולי לעשות את זה בדרך מדינית? אני אשמח אם זה יקרה. Maybe we can do it diplomatically. אבל אם זה לא יקרה. But if it if it's not the case, it will happen in a different way. ואת התוכניות ואת לוחות הזמנים ואת הערכות שלנו. And the timetables and... אתה תסלח לי. Forgive me. אני לא אשתף כאן. But I'm not going to share it with you. Now. כל ראשי מערכת הביטחון, all the heads of the security system said that it would be possible to go back to the Philadelphia corridor. כרגע הכל כדי לקדם עסקה. אתה בחרת שלא להקשיב להם, האם לאחר פסיעת אישה של שישה חטופים וחטופות שנרצחו בשבי, האם אתה מבין באמת את גודל הטעות, והאם אתה מרגיש גם אחריות אישית? Do you understand? Do you feel personally responsible for the murder of the six hostages? מרגיש שלא הצלחנו להוציא אותם, היינו מאוד קרובים. We were very close to get them out, it's horrible. אבל זה לא קרה בגלל ההחלטה הזאת. But it didn't happen because of our decision. זה קרה קודם כל כי חמאס לא רוצה עסקה. It happened because Hamas doesn't want a deal. כי תפסנו את הציר. עכשיו לגבי הערכה שלהם, שאנחנו יכולים לחזור, הייתה הערכה של כל גורמי הביטחון שאנחנו יכולים לצאת מעזה. ואנחנו נחזור משם, ככה, ברקטה הראשונה, וזה לא קרה. הייתה הערכה, נדמה לי, של כל גורמי הביטחון. כן, שאנחנו יכולים לצאת מלבנון, ואנחנו נוכל לחזור לשם ברקטה הראשונה. הייתה הערכה של כמעט אולי כל גורמי הביטחון שאנחנו יכולים לעשות את להביא את הרש"פ באוסלו, יהיה בסדר, זה יביא לנו שלום. זה לא בדיוק קרה, בלשון המעטה. אז סליחה, בעניין הזה אני חושב שצריך קצת צניעות. Here I think ושוב, we need to be a bit honest. הבעיה היא לא המחיר, לא היכולת הצבאית, הטקטית, להיכנס לשם, אלא מה המסגרת המדינית שתביא לך מחירים כל כך רציניים, כל כך כבדים, שאתה לא תצא מזה, אתה תיכנס למבוי סתום,
ואני לא מכניס את עצמי למלכודת כזאת שגם לא תביא לי חטופים וגם תיצור לנו בעיות אסטרטגיות כבירות ואחריות גם לחטופים, גם לאזרחי ישראל, גם לביטחון שלנו וגם לביטחון לדורות הבאים מוטלת היום עליי. For the future and security of the people of Israel and החליטו, future generations. Not just me, but also cabinet members. We are a state with a government שם. And a government with a cabinet. לנו, and the decisions are being accepted there. ראש הממשלה משה שטיינמץ, כאן 11 וכאן רשת ב'. מיכאל שמש כתבנו פרסם הערב שגם אריה דרעי פתח בפניך ביקורת קשה. Also criticized you להביא את עניין פילדלפי לקבינט. About the decision to bring Philadelphia to the cabinet. אבל הוא אמר להביא את זה לקבינט ולהגן את זה בהחלטה, זה כובל את ידינו בעניין החטופים. He said to bring it to the cabinet. מה ענית לדרעי? ברשותך עוד הערה. He's going to tie our hands in terms of bringing back the hostages. אתה הסכמת להצעה האמריקנית שמדברת על נסיגת כל הכוחות מהרצועה. דהיינו גם פילדלפי שלצורך העניין עוד לא היינו בו. In the meantime, you agreed to the American proposal to withdraw from the entire of the Gaza Strip. איך אתה מסביר את זה? How do you explain that? שאלה נוספת. כמה שאלות עכשיו? זה בעניין פילדלפי. עוד שאלה קטנה, אדוני, ברשותך, בעניין חמאס. אמרת קודם שנקבע מחיר כבד מחמאס. That we're going to exact every price from Hamas. כשאזרחי ישראל שומעים אמירה כזאת, when the people of Israel hear that, they understand that there is no goal to eliminate Hamas. I didn't mean to say that we are not going to eliminate Hamas. We're going to, it's going to take time, but even before that we're going to exact a heavy price for Hamas. I'm not going to tell you what the price is going to be and what we're going to do. There's going to be an element of surprise here. אחרת שאנחנו נגבה מחיר כבד מחיזבאללה על רצח 12 הילדים הנפלאים הדרוזים ברמת הגולן. A heavy price for Hezbollah about killing 12 children in the Golan. אנחנו נעשה. זה אחד. We will do that. זה לא מייתר את החיסול של החמאס. That does not mean that we're not going to לגבי ידידי אריה דרעי, אני לא אכנס לדיונים מתוך הקבינט, ההדלפות שקורות משם זה שערורייה. זה לא בסדר שהצנזור נותן את זה. Discussions within the cabinet. זה לא בסדר. זה לא בסדר שאין חוק פוליגרף, כי אנחנו תקועים עם הייעוץ המשפטי שלא נותן את זה. אנחנו צריך למצוא חקיקה שתתגבר על הבעיה הזאת, כי זה אסור. זה פשוט אבסורד. אנחנו מחמשים את את החמאס במידע, את האויבים שלנו, את איראן, במידע פנימי, אין דבר כזה, אני לא מכיר את זה בשום דמוקרטיה. אבל אני לא אכנס לדיונים, אני יכול להגיד לך מה שאני אמרתי. זה הפוך לגמרי. הדרך היחידה שאנחנו נקבל את חטופינו, וכשהחמאס הבין שאנחנו לא מורידים את הרגל מהגרגרת שלו, על אף ההנחיות שהוא נתן, איך להפעיל את האולפנים, איך להפעיל את הלחצים, איך להפעיל את השסע בפנים, אנחנו לא נוותר. וברגע שהוא יבין את זה, שהוא יבין שאנחנו לא מסיימים את המלחמה, כשהוא יבין את זה, אז הוא יוותר. הוא לא יוותר לפני זה. ולכן, אני חושב שזה בדיוק הפוך. אני חושב שהדבר הזה משרת גם את שחרור החטופים וגם את השגת יתר מטרות המלחמה שלנו. לגבי, שאלת שתי שאלות נוספות, לגבי, כן, במתווה שמדברים עליו, מדברים על שלב ראשון, שזה הפוגה של 42 יום, שאגב אני מוכן לעשות. אני באמת מוכן לעשות. כל הדיבורים, הוא לא רוצה. All the discussions about me not wanting this. פשוט בושה וחרפה של אנשים מדברים. Disgrace, people who say that. אין אף אחד שמחויב לשחרור חטופים יותר ממני. There's no one who's committed to the release of the hostages. אין אף אחד שנלחם עבור שחרור חטופים. There's no one who fought for the release of the hostages. More than me. אף אחד שלא יתן לי, יטיף לי בעניין הזה. Nobody should preach to me about that. אני חושב שהדרך שלי, של תקיפות ולחץ, גם גמישות שצריך, aggressiveness, but also flexibility זו הדרך, ולא פריחות וכניעה, וכניעה אחרי שטבחו בנו. But not surrender, especially after we've been massacred. No way. עכשיו, במתווה הזה שאני הסכמתי לו, in the way that I agree to, מדובר על שלב אחד ראשון, של 42 יום, one phase, an initial phase, כמובן, אם לא יימצא פתרון במסע ומתן. להחלטה שלנו, תקשתי על זה. That we can then ואם יימצא פתרון בטווח ארוך, no, וימצא הסדר קבוע ברצועה שמישהו אחר יוכל לטפל במשימת הביטחון ושמירת הגבולות,
security in the strip. אני כרגע לא רואה את זה באופק. There's no way. I don't see it. אבל אם יהיה דבר כזה. But if something like that happens. בבקשה. 12 דפנה ליאל. 12. תודה רבה. תודה. ודבר שלישי ששאלת לגבי דילול. לא, אתה יכול להגיד את זה. תראה. אתה מנסה הרי בכוח לחלץ דבר שלא אמרתי ולשנות את הדברים שאמרתי. אנחנו מדברים כרגע על השלב הראשון. השלב השני, עוד לפנינו. כל אחד יכול להגות במחשבותיו, בתקוותיו. הלוואי שיקדש שם איזה כוח שיוכל לעשות את העבודה. אני לא רואה את זה כרגע. Hopefully there will be another force who can look after Gaza. But I don't see it at the moment. יגיע. יגיעו ימות המשיח, אני מקווה שלפני זה. 12. Okay. אבל שאלת לגבי דילול כוחות. אז למה הסכמת לדלל כוחות? So why did you agree to הסכמתי לדלל כוחות. Decrease our forces in יש לנו שם היום, אוגדה וחצי. עכשיו שאתה יוצא, when you איפה שראת המצא? Where did you serve in the IDF? וואלה, קודם כל, אתה יכול גם להתגייס, מותר. יש היום מתווה גיוס. You can enlist. אבל הייתי בצד. כן. meant root. ואני יודע מה זה להחזיק כוח כזה ברצועה כזאת. אמרתי, מה שחשוב זה שנהיה פרוסים מהים עד כרם שלום, אבל אנחנו לא צריכים להיות פרוסים שם בכל מטר, להפך, יוצר בעיות מסוימות. אנחנו צריכים להיות בכמה נקודות שמחוברות זה מזה, מוחקות מחק מסוים זו מזו, עם יכולת פטרול לכל אורך הציר, וזה מה שדרוש גם מבחינת שמירה נגד המחבלים וגם לצורך הגנת כוחותינו, גם לוודא שאף אחד לא חוצה עם חטופים מעל הקרקע. אני לא מדבר מתחת לקרקע, יש גם לזה פתרונות. אני לא מאמין שבלי נוכחות שלנו ניתן לעשות את זה, נוכחות פיזית במקום, לא בסנסורים ולא בהסתמכות על אחרים. כבודם, כבוד הסנסורים מונח במקומו וכבוד אחרים מונח במקומו. אנחנו צריכים להיות שם, אבל אנחנו לא צריכים להיות שם עם כוח ענק, אנחנו צריכים להיות שם עם כוח מספיק. We need to be there with a sufficient force for the two goals that I've mentioned. אדוני ראש הממשלה, למרות הדברים שאמרת, משפחות חטופים ולא רק כן, בתחושה שנשבר האתוס הישראלי שהמדינה עושה הכל כדי להחזיר חטופים הביתה, הרי במבחן התוצאה הם לא פה. הרב אלחנן דנינו, שבנו אורי הוצא להורג, אמר היום לישי כהן להגיד לך שהרגשנו שהוא עשה הכל. לא הרגשנו. אני לא קובע, אבל כמשפחה הרגשנו שלא עשו הכל להביא אותם הביתה, וגם עכשיו לא עושים הכל להחזיר אותם הביתה. שמענו דברים חמורים ממשתתפים בקבינט, אשמח שתתייחס לדברים הכואבים האלה שלו. ובעניין אחר, אתה מדבר הערב על אחדות, אבל כרגע אין אפילו אחדות בין ראש הממשלה לשר הביטחון. האם לאור המצב הביטחוני המתוח אתה יכול להתחייב שלא תפטר את שר הביטחון? הרי השמועות הבלתי פוסקות בעניין הזה ודאי לא תורמות למערכת היחסים. אני בן למשפחה שכולה. אני לא אשפוט שום אב שכול, אם שכולה, אח שכול, אחות, רעיה, ילדים. אני מבין את הכאב. I understand the pain. אני מבין את הצער. I understand the sorrow. הוא בלתי נתפס, אגב, הוא בלתי נתפס למי שלא נמצא בתוך המשפחה הזאת. אני כן נמצא בה. To someone who לכן אני אומר לך את מה שאמרת. Cannot understand it. I'm part of the bereaved family. I'm part of a bereaved family. I understand it. אבל אנחנו היינו מאוד קרובים. We didn't מאוד מאוד קרובים. Manage it, but we're very very close. Not enough. אני מחויב לזה. We're doing everything we can and I'm committed to it. לא, אני ישן כמה שעות בלילה, אבל כולם יודעים את זה. We're working around the clock. אני מחפש כל דרך. I'm looking every way. כל אפיק, כל נתיב. Every route. כדי להביא אותם הביתה. To bring them back home. התעקשתי בעסקה הראשונה. I insisted in the first deal. כמה זה כבר עכשיו? 100 ו... How long has it been now? 40. 140. אפילו יותר. Even more. והרבה חיים. Many of them are alive. התעקשתי להגדיל את מספר החטופים החיים שיחזרו לנו בעסקה הראשונה מ-50 ל-80 והשגנו את זה. אני מתעקש עכשיו שישובו כמה שיותר חיים. הם התחילו ב-12 עם המתחות, אני חייב להגיד, אני יודע לא רואה שום דבר מחמאס.
mediators, then 15, 18, now we're talking about 23, and I want to reach even a larger number than that. I'm fighting for that, but I'm not criticizing any members of the bereaved families, people who think differently. As for the defense minister, said that there, as long as there's trust, we can continue to work. But this trust means, above all else, that all the ministers, without exception, are committed to the government's agreement and the cabinet's agreement. They are committed to that. This is the central thing that we need to remember. ועדת חקירה ממלכתית. אני כבר אמרתי שבמהלך בסוף המלחמה אנחנו נבדוק עד תום מה בדיוק קרה. כל אחד יצטרך לענות לשאלות, גם אני, כולם, יש המון דיסאינפורמציה, המון דיסאינפורמציה שרץ בחוץ, שרצה בחוץ. קיבלתי התראה על המלחמה, ההפך אמרו, בדיוק הפוך בעזה. אבל לא חשוב, אני לא נכנס כאלה לזה. כל כך הרבה דיסאינפורמציה, כל כך הרבה שקרים, כל כך הרבה עיוות וסילוף, לפעמים בהיפוך של 180 מעלות, ממה שבאמת קרה ומה שקורה בתוך הקבינט. שומעים מתוך הקבינט על ידי שרים. עכשיו שמעתי, דפנה שאלה אותי לפני רגע, איפה נשמע דבר כזה? מה זה? אז באותה מידה, הדבר האחרון שהייתי רוצה זה שהחיילים שלנו שנלחמים בצורה הירואית, פשוט הירואית, לוחמי צה"ל, לוחמי השב"כ, עושים עבודה הירואית. מה שאנחנו עושים שבר את כל ההנחות ואת כל התחזיות. אמרו לעולם לא תוכלו להיכנס, לא תוכלו לעשות את זה, לא תוכלו להיכנס לח'אן יונס ולא תוכלו להיכנס לרפיח ולא תוכלו לתפוס את פילדלפי וכו' וכו', וזה יהיה במחירים בלתי נסבלים וכו'. צה"ל עושה עבודה הירואית. הדבר האחרון שאני רוצה שהוא יעשה זה שתוך כדי המלחמה הזאת שעדיין לא הושלמה יש לנו משימות, לא רק שם. כל חייל וכל מפקד יצטייד בעורך דין? זה מה שאנחנו רוצים? אז אני חושב שאנחנו צריכים להמתין לסוף המלחמה, כי אין לנו אילוץ כרגע לעשות את זה. יש לנו אילוץ כמיטב יכולתנו לא לעשות את זה עכשיו. בסוף המלחמה נחליט איך עושים את זה, מתי עושים את זה. זה תהליך שעוד לפנינו, אבל הוא יהיה, אין דרך אחר, לא יכול להיות. מקור ראשון. צמרת צה"ל אומרת שהיא רוצה עסקה. האם אתה חושב שאפשר לכפות עליה את המשך הלחימה ברצועה? והאם לאור התדרוכים של גורמים ביטחוניים בכירים, אולי רמטכ"ל, אולי שר הביטחון, הם צריכים להתפטר בשילוב של בעצם מחדל השביעי באוקטובר וגם התדרוכים שהם נגד חלק מהחלטות הקבינט? קודם כל, גם אני רוצה עסקה. לא פחות. אני אף אדם בישראל ואולי יותר מרבים. אבל ההחלטה, מה אנחנו עושים, איך אנחנו עושים, היא נתונה בידי הממשלה. אנחנו, כידוע לך, מדינה שיש לה ממשלה, יש לה גם צבא נהדר, יש לה גם זרועות ביטחון יוצאים מן הכלל. אבל מי שמחליט ההחלטות זה הממשלה, וגם הצבא וגם שאר זרועות הביטחון מחויבים ללכת לפי ההחלטות הללו. אני מצפה מאנשים למלא אחר ההנחיות וההחלטות של הממשלה. זו הציפייה שלי, לא לשום דבר. הממשלה 10 חודשים לתוך המלחמה, גם הדרג הצבאי וגם שר הביטחון ממליצים לך להסיט משאבים לטובת המלחמה בצפון והחזית המתפתחת ביהודה ושומרון. האם לא נכון בעת הזו, כן, השמיכה הצה"לית קצרה, אומרים לנו את זה פעם אחר פעם, האם לא נכון בשלב הזה לעבור לאתגרים שמחכים ממש הוא לא מחכים, מעבר לפינה? למה את חושבת שהם צריכים להמליץ לי ואני מתנגד? בדיוק הפוך. לא בדיוק הפוך, אני לא יכול למסור בדיוק את ה...
direct דיונים שלנו. So resources to the north and to Judea and Samaria. אני לא רוצה לטפל בצפון. Do they need to recommend that to me? I want to protect the north. I want to protect Judea and Samaria. I just that I do not want to שאני לא שם עכשיו מי אומר אותם. זה תדרוכים פשוט מעוותים, מסולפים. ההפך מהם. כל הזמן. זה שיטפון בלתי פוסק שחייב להיפסק. פשוט חייב להיפסק. זה נותן תקווה ליריבים שלנו, זה יוצר שסעים בתוכנו. נותן תקווה לאויבינו. It gives hope to our enemies. Enough. אני מנהל את המלחמה הזאת. I am managing this war. לא כאיש אחד. Not as one person. כמובן, הקבינט צריך לאשר את זה. The cabinet needs to approve it. אבל אני עושה את זה באחריות. But I'm doing it responsibly. אני חושב שבצורה מושכלת. אני חושב שצהל נותן לנו את כלים, וגם גורמי הביטחון, להשיג את מטרות המלחמה, ואני לא מתכוון לוותר על אף אחד מהם. לא בדרום, לא בצפון, וגם לא במרחבים אחרים שאני לא מפחד. שאלה אחרונה באנגלית, למונד. Good morning. Good morning. I'm Jean-Philippe Rémy with Le Monde. Mr. Prime Minister, I was wondering, could you define what would help what would signal the end of the war? You've been talking about a total victory that you were expecting, but what would be the factors that would signal this total victory? Would, for example, the elimination of Yahya Sinwar be one of them? What would you define as the factors who would signal the end of the war? I would define the end of the war in Gaza. In Gaza. When Hamas no longer rules Gaza, we throw them out. I would define the end of the war in World War II when the Nazis no longer rule Germany. To do that, you need to have a military victory, and you have to have also the political victory to destroy their governance. We're out to destroy the military capabilities of Hamas and the governing capabilities of Hamas. And we're well on our way to achieving both. That is total victory. But since you asked a question, I wish I could answer in French. Mon français n'est pas suffisant, oui? No, n'est pas suffisant. But I'll say it in English. Since you asked a question in English, I'll answer in English a question that I was asked in Hebrew. I was asked whether Israel is not, I'm not doing enough to the release of hostages. Well, I want to set the record straight. On April 27th, Secretary of State Blinken said that Israel made an extraordinarily generous offer for a hostage deal. On May 31st, Israel agreed to a U.S.-backed proposal. Hamas refused. On August 16th, Israel agreed to what the United States defined as a final bridging proposal. Hamas refused again. On August 19th, Secretary Blinken said, Israel accepted the U.S. proposal. Now Hamas must do the same. On August 28th, that's 5 days ago, Deputy CIA Director said that Israel shows seriousness in the negotiations. Now Hamas must show the same seriousness. I want to ask you something. What has changed in the last 5 days? What has changed? One thing. These murderers executed 6 of our hostages. They shot them in the back of the head. That's what's changed. And now after this, we're asked to show seriousness? We're asked to make concessions? What message does this send Hamas? It says, kill more hostages, murder more hostages, you'll get more concessions. The pressure internationally must be directed at these killers, at Hamas, not at Israel. We say yes, they say no all the time, but they also murdered these people. And now we need maximum pressure on Hamas. I don't believe that either President Biden or anyone serious about achieving peace and achieving the release would seriously ask Israel to make these concessions. We've already made them. Hamas has to make the concessions. Thank you very much. Toda rabba lachem.